אנחנו פה בשם הצער. עליכם לעזוב את הכפר. הכנו עבורכם ספינות שתוכלו לעזוב לאדמות האימפריה העות'מאנית. מי שלא ירצה, להוביל אותו לשטח בטוח, ושם יהיה טוב לחקלאות שלכם. אי אפשר לחיות בשטחים האלה. נכון, זה אזור זוהמה וביצות במשך כל השנה. יש שם מחלות רבות ומכת יתושים. ראיתי אנשים נחנקים שם מעדים רעילים שעולים מהביצות.